ממש לא מזמן בחור בשנות ה-40 לחייו סיפר לי שלפני כמה שנים הוא נסע עם חבורה גדולה של כ-20 גברים צעירים בני גילו לטיול מרגש בלאס וגאס. הדבר הראשון שאחד מהם עשה כשהם ירדו מהמטוס היה למהר לקנות מקל בייסבול. אף אחד משאר החברים לא הבינו מה לא בסדר איתו ולמה הוא צריך מקל בייסבול לטיול בווגאס. כשהוא חזר עם המקל בידיו הוא שיתף שהכל בסדר, הוא פשוט רוצה להזמין נערת ליווי. אותה נערת ליווי לכאורה, גם אם יודעת שהיא מוזמנת אליו לתת מין תמורת תשלום, היא לא יודעת ולא יכולה להיות מודעת להשפלה, לביזוי ולכאב שהיא הולכת לחוות. אז הנאי לעומת זאת יודע. הוא קנה את מקל הבייסבול מבעוד מועד. מכון ברוקדל שעושה מחקר מלווה לחוק איסור צריכת זנות פרסם חלק מממצאי הדוח לפני קצת למעלה משנה, וממנו עולה שאחת הסיבות המרכזיות, מעל 85% מהזנאים ענו כך, לעובדה שהם צורכים מין בתשלום, היא כי אפשר לעשות לאישה בזנות דברים שאי אפשר לעשות לאישה רגילה. ואני הרי חוויתי את זה על בשרי, וכבר כתבתי בעבר לאחד ממנהלי מועדוני החשפנות שעבדתי תחתיו כשהאשים אותי בהיותי בחורה עצבנית, אמרתי לו, בטח שיהיה עצבנית כשהשפלה זה שם המשחק. אני לא באתי לשחק במשחק הזה, אף אחת לא. אנחנו מסתחררות בזה בגלל הסללה, שחזור טראומה, פתולוגיה, ובעיקר בושה ואשמה. הזנות היא אלימות. ואנחנו כחברה ששואפת לנאורות מוכרחים לגדוע את הלגיטימציה שלה מהשורש, מהביקוש. אנחנו מוכרחים להעביר מסר חד משמעי באמצעות החוק גם לנשים שאינן נושאות כל אשמה באשר לאלימות שהן נאלצות לחוות. בגדול, רק כי אנחנו כחברה פספסנו אותן בהיותן נערות במצוקה בזמן שהמשדלים והסרסורים לא פספסו שנייה. אנחנו מוכרחים להשתמש בכל אמצעי העומד לרשותנו ולהטוות את המציאות שאליה אנחנו יולדים את ילדינו. מציאות של התפתחות מוסרית ומנטלית. בא מאוד ברור שלא קונים הסכמה לאונס בכסף ולא מנצלים אדם במצוקה, או מציאות של אלימות ואונס בעל תוקף חברתי. תודה רבה. תודה. הוועדה מנחה להגיש בתוך 3 חודשים תוכנית לאומית ליישום החוק שיובל על ידי משרד המשפטים בשיתוף פעולה של משטרת ישראל, כמובן המשרד לבט"פ וכל האנשים הנוגעים בדבר.